יודעת להביא את הספר של הביצה. הביצה שלה רוצה להיות ביצה? יש לי את זה. איפה? כבר זה מוחבא בארגז, איפה שצריך למצוא. לא לחטט. זה בהצגה. יקרה פה? כן. מה את אומרת? על הספר? איפה הביצה? גם מוחבאת, הכל מוחבא. הדבר היה אמור להתחבא פה. וזה היה אמורה להתחבא פה. הביצה פה מחפשת. נשאר לי את זה וזה תופרת לי בגד. זה אפודה. תראו את זה, תצלבי את זה. חפשתי. עכשיו תורי. אני רוצה אביזרים. שוב לא תהיה אביזרים או? שוב לא תהיה אביזרים? כן. שוב אני מוציאה. תורי. יוציא. הרבה שאני מוצאת את הביצה. מצאתי אותה. לא, עדיין לא מצאתי. עדיין לא מצאתי אותה. אני רוצה את כל ארגזת האפודות. בכלל איך הכנסתם את זה? הנה. עשיתי אותו. משפחת. לא מצאתי אותה עדיין. לא מצאתי אותה עדיין. יש לי לך מה זה קר. תודניקו. היום הייתה ביצה שלא רצתה להיות ביצה. ספרי. היום הייתה ביצה שלא רצתה להיות ביצה, מפני שלא ידעה לא לעמוד ולא לקפוץ ולא ללכת, וכל הזמן הייתה רק מתגלגלת ומתהפכת. רוצה שאני אקלף אותה ביצה? עוד הפעם? מה יקרה ליאור? מה הולך לקרות עכשיו? יש לך ביצה! איך? בואי נראה. תעשי על היד. מלא. תראי, זה חביתת עין. את רואה את העין?